איפה אני הולכת? אני אוהבת לדבר שבעלי עובד בבלסון, בגלל אני מרגישה כי היא משפחה שלנו. סוג של אימפריה, שבזכותה אנחנו יכולים לחיות איך שאנחנו חיים. דרכה זה גם כן בסיס החיים שלנו. חברה מאוד מסודרת, שמאוד דואגים לעובדים שלהם. יודעים לפנה כשצריך. מהטיול שהיה לפני שנה באילת, אני הרגשתי כאילו ממש, כאילו, מין משפחה שנייה, כאילו. אני אשמה לעינת, אשתה של מגדי. אני פנינה, זאת גילי, בעלי זה אורי. בשנת 1995 הגענו ישירות משדה תעופה לקיבוץ מגן מיכאל. אני קוראים לי וורקה, שם הפרטי שלי, בעבודה קוראים לי זהבה. אני רווית, פעם הייתי שני, הגעתי מטבעון לקיבוץ מעגן מיכאל בשנת 95. הכרנו לפני 7 שנים, במקרה זה היה בבית מלון באילת. שמי יגאל, אני מזיכרון יעקב, ספר במקצועי. אני עכשיו? כן. אני פליקס יוזפוביץ', נולדתי ב-23 למרץ 1950. אני לא רואה אותו כשהוא יצא מהבית, אף פעם לא ראיתי אותו כשהוא יצא מהבית. טוב, להעיר אותה, היא לא תכעס עליי, אבל היא יכולה לכעוס, זה בסדר. להעיר אותה לוקח קצת זמן. ב-5 יש לנו פעמון מעל הדלת, אז ב-5 אני שומעת טינצון, צליל פעמון יפה, ואני יודעת שהוא כבר לא בבית. השעון המעורר שלו מעצבן אותי בבוקר, הוא מתחיל לצלצל מ-4:30, 5:15 הוא כבר על הדרך. היא יוצאת קצת אחריי, אז כל התנועות אני לא רואה. הוא מספר לי על הפרויקט שהוא עכשיו עובד עליו. וואי, משגע אותי. כל הזמן, כל הזמן הוא משתתף אותנו. משתתף אותנו בטלפון וגם בבית. יש הרבה טלפונים עם פלסון, אז שומעים ברקע מה קורה בעבודה. מעט מאוד אנשים יודעים ש... בברית המועצות, סרגי היה אלוף ברית המועצות בענף ספורט שפה בישראל לא קיים. זה תיירות על אופניים בשטח. לפעמים הוא מפתיע אותי, מכין איזה אוכל וזה, אני באה, אני לא יודעת מה הוא יכין לי מחר. הוא נוחר בלילה, לא שמעתם את זה כי אתם לא על ידו. הוא מאוד מאוד עצלן. אם אני לא אומרת לו לעשות משהו 1,000 פעמים, הוא לא עושה, הוא לא מוכן לעשות. אני לא יודעת איך זה בעבודה, כאילו איך הוא מתנהל שם, כן? כל יום הוא אומר לי שהוא נשוי בשביל, אני והוא נשואים מחדש, כל יום. בשבילי היא כולה מיוחדת. גם היא אישית וגם כל החיי. זה מקום שהוא מאוד מאוד חשוב לו ומשמעותי בשבילו. וגם אני מרגישה שהוא נותן את כל כולו. ימים של אהבה. העבודה שלו נותנת לו את הכוח להמשיך הלאה ונותנת לו את ההנאה בחיים. וריח משקר שלך וחם. נוח לו. אוהב את האווירה, אוהב את העבודה, אם זה אופן העבודה. אני מאוד נהנית לעבוד עם האנשים שם, זה באמת, כנראה שיש שם חומר אנושי ממש טוב, שכיף לה לעבוד. הולך ונעלם. אני מרגישה כי הם כולם, העובדים כולם, מהקטן עד הגדול, כמו משפחה. מזכיר שהמשחק נמשך והחיים יפים כל כך. זה כל החיים פה, מלבד נכדים נגיד, שזה... אור בחלון שלנו. הוא מתייחס לזה כאילו זה המפעל שלו, כי עובדה שהוא עונה לטלפונים גם בשבתות, וגם באמצע שבוע, וגם באמצע מקלחת. כבר נהיה הבית השני שלו. להתרגל למקום, לעבודה. אני חושבת שטוב לו. נזכור שהמשחק נמשך והחיים יפים כל כך.